אנחנו נמצאים בעיצומו, תחילתו, עיצומו של יום השואה והגבורה תשפ"ב, בבוקרו של יום. אני חושב שבאמת הדבר הזה של סיור משואה לתקומה ביום משמעותי שכזה, בהחלט דבר ערכי ממעלה ראשונה, חשוב ביותר. ואני אומר, דווקא בחרנו לפתוח את סיורנו בבית העלמין. בבית העלמין, ותמיד אנחנו נשאלים, או אני נשאל, למה לפתוח יום בבית העלמין? בעיקר בזמן שאני גם מדריך משלחות נוער לפולין, פעמים רבות הנחיתה היא בוורשה, ובבוקרו של יום ישר מסתערים, אם אפשר לומר ככה, על בית העלמין היהודי אוקופובה. ותמיד התלמידים מסתכלים עלינו בחצי עין ישנה ובחצי עין הפקוחה ושואלים, מה לנו בבוקרו של יום, בתחילתו של מסע, ישר למוות, ישר לבית העלמין, ישר למצבות? מה המצבה אמורה לומר לי? מה אני אמור לעשות כאן? ואז באה התשובה שאומרת שבית העלמין יש לו גם שם נוסף. בית העלמין, נכון, נקרא בשם בית החיים. מאחר ובעצם שוכני האפר והמצבות שנמצאות בבית העלמין, הן מספרות לנו את סיפורה של קהילה, סיפורה של עיירה, סיפורם של אותם אנשים שנרצחו בשואה. כדי להבין את גודל האובדן, כדי להבין את מה שהפסדנו, את מה שאיבדנו, יש צורך ללכת, מה שנקרא, לאלף שנות יהדות, לפסוע אחורה, לקחת רוורס, ואז בהחלט להבין אילו חיי תרבות היו לנו, אילו חיי יהדות היו לנו, איזה אומנים, איזה משוררים, איזה רבנים, איזה אנשים, איזה ילדים, ועוד ועוד ועוד. ולאחר שאנחנו מנסים במעט להתחבר לדבר הזה ולהבין את הדבר הזה, אנחנו יכולים באמת לחוש ולנסות להרגיש את השבר של בת עמי, את האובדן הגדול. אני חושב שגם המקום הראשון שאנחנו פוגשים פה, אנדרטה לזכר קורבנות השואה בפוגרום ביאשי, יאסי, רומניה, תלוי במבטא, בהגייה, יאשי, יאסי, יאס, ברומניה, נכון, הוא מקום בהחלט ראוי לפתיחת המסע. ומדוע? שואת יהודי רומניה במשך שנים, מה שנקרא, נדחקה לקרן זווית, תותעה לצידי הדרך. אמרו לרומנים, ליהודים ברומניה, אתם ושואה? ממש ממש לא. אתם ותאי גזים? ממש ממש לא. הרי המלך הגן עליכם, הרי בעצם לא, אין לכם מספרים על היד. שאגב, הנושא של מספרים על היד זה רק למי שביקר במחנה אושוויץ, אושוויץ בירקנאו. שם נהגו לקעקע את האסירים על עמת ידם השמאלית. זה היה במחנה אושוויץ בירקנאו. בשאר המחנות לא קעקעו על היד, שמו מספרים על החזה, או קעקעו על החזה, או עם איזה כיתובים על הבגד מקדימה ומאחורה. המקום היחידי שקעקעו על עמת היד היה במחנה אושוויץ בירקנאו. אבל זה לא אומר שמי שאין לו קעקוע לא עבר שואה נוראה ואיומה. ויהודי רומניה אין להם את הקעקוע הזה על היד, והשואה תועתעה, אך לאחר שנים היא בהחלט נחשפה. אחד מהחוקרים הגדולים שחשף וחקר את שואתם של יהודי רומניה, ולא סתם פוגרום, אומנם נכתב קורבון, אבל זה קורבנות השואה, והפוגרום הזה הוא שואה, היה חוקר בשם ז'אן אנשל, שכתב גם ספר אודות העניין, הרבה ספרים הוא כתב בעניין, על שואת יהודי רומניה, ובאמת העלה אותה לכותרות. מה שנקרא שואה איומה מכל. אבל אתה הדבר... להפריד בין בוקרשט לשואה... אוקיי, אנחנו עכשיו לא נעשה ניתוח, כי בגלל שאנחנו פוסעים סביב המצבות, נכון, יש טרנסניסטריה, ויש יאשי, ויש בוקרשט, ויש. אנחנו כרגע לא בחקר על קהילת רומניה, ודאי שאפשר לעשות סיור מודרך גם ברומניה, אבל ככה טעימות ונגיעות מהדברים כדי שבאמת נכיל את הכל. הדבר שבאמת מהותי ומשמעותי בשואת יהודי רומניה, הוא שבעצם רוב רובה
נעשתה על ידי הרומנים המקומיים, ואת זה חשוב לבוא ולהדגיש. נכון שהפתרון לשאלה היהודית, הפתרון הסופי לשאלה היהודית, so called, היה על ידי הגרמנים, והם חתומים, כתב ידם חתום על המסמך של הפתרון הסופי, אבל אולם הרומנים התעלו, אם אפשר לומר, על הגרמנים הנאצים. מספרים שכאשר הגרמנים נכנסו לרומניה וראו מה שהרומנים מתחילים או ממשיכים לעשות ליהודים הרומנים, הם ניגשו אליהם, טפחו רגע להם ככה לשכם ואמרו להם, חבר'ה, לאט לאט, ככה לא עובדים, ככה לא מחסלים יהודים, כי אנחנו בגרמניה גדלנו על המושג של אורדונג, אנחנו צריכים סדר, סדר ומשמעת, יש סדר לרצח, יש שיטתיות לרצח, לא ככה רוצחים עם גרזנים ואלות ואבנים וחונקים ונושכים ורוצצים את הגולגלות וכולי וכולי, צריך להיות איזה סדר לעניין, צריך להיות רישום לעניין, צריכה להיות שיירה, צריכים לעמוד במסדר, צריכים לקעקע, צריך להשפיל, זה לא עובד ככה, צריכים להרוג בצורה מסודרת. והרומנים עם איך אומרים, ההתלהבות שלהם, האנטישמיות שעוד ינקו בימי אימה מה שנקרא, הם מפליאים את מכותיהם ביהודים ועושים ככל העולה על רוחם. אחד מהדברים הקשים שז'אן אנשל מביא בספרו תחילת הרצח כמדומני שם הספר, הוא מעלה שם שהעלו את היהודים לקרונות רכבת ופשוט נסעו עם הרכבת הלוך וחזור והלוך וחזור. היהודים נמצאים ברכבת במחנק ללא אוויר, דחוסים בקרון של בהמות, כן, המילה רכבת זו מילה מכובסת, מדובר על קרון של בהמות, עומדים אחד יד השני, אמהות בהיריון, אמהות עם ילדים על הידיים, אנשים מבוגרים, בקרון אין שירותים, יש דלי של, שם מטילים את הצרכים לעיני כל, והדלי מתמלא ונשפח ואי אפשר לרוקן אותו. בצד האחר איזה דלי עם איזה מים מאופשים שיותר מסוכן לשתות מהם מאשר לא לשתות מהם. הקרון דחוס, כולם צועקים בפנים מים, וסר, גם שופכים סיד או כלור פנים על הקרון, על רצפת הקרון, כדי כביכול לחטא את הקרון. כאשר גם הדבר הזה צורב את נשמתם ואת גופם של אותם אחינו ואחיותינו שנוסעים בקרון. וככה רכבת נוסעת באיטיות, ואז פתאום מהר, ואז פתאום לאט, ואז פתאום רוורס, ואז פתאום קדימה. וככה שעות על גבי שעות, ויש לעתים ימים על גבי ימים, נוסעים ולא יודעים לאן נוסעים. והפח יוקד מחום, ובקור הסקר בפנים, וכך בעצם, כאשר פותחים את דלתות הרכבת, את דלתות קרון הבהמות, את דלתות פח המוות הזה על הגלגלים, שזה בעצם הכינוי הנכון לומר, פח מוות על גלגלים, לא תאי גזים, לא קרימטוריום, פח מוות על גלגלים, כאשר פותחים לבסוף את הדלתות, כבר אין את מי להוציא. רוב יושבי הקרונות, הם מתים, שוכבים מתים. והרומנים לא מסתפקים בכך, בדומה לגרמנים. כרגע זה גם הזמן לשלל. מעבר למה שלקחנו מקודם, גם עכשיו ניקח, אם מישהו יחביא תכשיט, שיני זהב, כל מיני דברים שעוד איזה מישהו או מישהי הצליחה להחביא. שואת יהודי ישי. אני רוצה להשמיע בפנינו עדות קצרה של, אני מקווה שיעבוד, של אחד מן השורדים ששרד דווקא את, את אותה שואה. בואו נשמע אותו בדבריו, מדבר במעט מן הדברים, אני אומר, בספר של ז'אן אנשל יש תיאורים מזוויעים, תיאורים מזוויעים של מה שזה. אני אולי חייב, זה כן בכל זאת לזכרם, אבל עדיין לכבד את מותם, אבל כדי שנבין מה כבר יכול להיות גרוע, ראינו כבר את הכל, ראינו את הקרימטוריום, וראינו תינוקות, וראינו בורות הריגה, וראינו סרטים על השואה. אז ראינו, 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 אבל כנראה שלא ראינו שאנשים, גופות, תלויים על אנקולות של בשר בשוק, וכל מי שעובר רואה שאלו יהודים שכותבים עליהם, וככה חתיכות בשר של אדם תלויות בשוק ברומניה. אז עלינו מדרגה, אני חושב,
לעומת הזוועות שראינו, וזה חלק רק מהזוועות, כי אני לא רוצה באמת שעל הבוקר אנחנו נשמיע דברים שהם הרבה יותר קשים שהרומנים עשו, אני מדגיש. אבל גם האוקראינים. רגע, אנחנו כרגע ברומניה. שנייה רגע. תחנת הרכבת. שעות מוחרות אחר הצהריים. תרים את זה למעלה. היה שם. רגע, סליחה. פשוט נכנסה שיחה. הכל מובטח ובייצר. קצינים שצריכים פקודות. חיילים גרמנים, חיילים רומנים. רכבות, מסע. סגורים. קרונות סגורים. ומאמיסים אחד אחד. על כל קרון, סביבות מאוש. מתחילים יותר בעמידה, סרבים, בעמידה על יד סרבים. קרון סרבות, אין עביר. מאבדים את תחושת עצמם. לא יודעים מה שקורה. ואן אנחנו צריכים שעשינו? לא יודעים. בכלל לא היה זמן לחשוב. היה טירוף. האנשים היו היו מטורפים. אנשים הורידו את הבגדים. מהחום. התפשטו. אנשים פתחו, היה להם חגורות עם כסף ותכשיטים וזה, פיזרו את זה, אנשים השתגעו. ידעתי דבר אחד, שאני צריך לצאת משם. אנשים התחילו שם לפעול, אנשים התחילו למות. זה היה רק תוך שעתיים, שלוש הראשונות, התחילו כבר, אנשים גססו מהסיבות שאמרתי קודם. והייתה מלחמה להגיע לפתח האוויר. בשלב מסוים, אני לא יודע איך התרחב קצת הפתח ההוא, ואני הייתי ילד צנון, ואמרתי, התחלתי לצעוק, אני רוצה החוצה. זה היה בדיוק במצב לא בתחנה, זה היה במרחק של איזה 2 קילומטר, כשעושים את המנברות האלה, כדי לסדר את הקרונות, את הרכבות, מתרחקים מהתחנה וחוזרים אחר כך חזרה, וזה ככה לחלום חזור. כשהרגשתי שזה יותר רחוק, לא מתחנה, והיה המולה מבחוץ, לא נשמע כל כך, זאת אומרת שידע שאנחנו במקום יותר מבודד. אוקיי, אז זה, רגע, שנייה. בפתח הזה, התקפצתי. כן, הוא מספר בסוף גם על הבריחה שלו, הוא מספר על בריחתו מהרכבת שהוא הצליח בכל זאת לברוח, זה סיפור בריחתו, אבל התיאורים שלנו, התיאורים שלו באמת על הדחיסות, אנשים מתפשטים בפנים בגלל בשל החום. כאשר מגיעים גם לתחנות, חלק יש להם כסף, ובאים המקומיים לחזות ביהודים שנאנקים בפנים וצוחקים עליהם, והילדים צועקים גם כן, לא וסר, כי וסר זה ביידיש, אבל לרומנית הם צועקים את המילה מים, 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 והמקומיים אומרים כן, כן, אבל תביא את הכסף, תביא את הלי שלך, תביא את הכסף, את המטבעות, ויהודים משלמים להם, והם לוקחים את הכסף, אבל גורניש לא מגיע. את הכסף הם לקחו, אבל מים הם לא נותנים, ואז האכזבה יותר גדולה. ואנשים מתערפים בפנים, ונאבקים וסורטים כל אחד, כדי להספיק להגיע קצת לחלון. ואנחנו כמובן, אם נשאל ביום מן הימים, מה, לא יכלו להתנגד? ולא... אף אחד אחרי סיטואציה שכזאת, וגם הסיטואציה שלפניה, לא מסוגל כבר להתנגד. הוא מאבד את הרצון, הוא מאבד את התקווה, הוא מאבד את החשק. בודדים, כן הצליחו להתנגד. בואו נתקדם לאנדרטה. ארון, 5 דקות, סליחה. כן. אם זה כבר יהודי דור אחור, אז אני חייב להגיד משהו. נהדר, נהדר. טוב, נעים מאוד, ראובן. אני המדריך יחד עם ארון, ראובן בן פורט. אבא שלי גם ניצול שואה. היה במחנה עבודה ברומניה. אני קרוי השם הסבא, אחותי רחל השם הסבתא. הסבא היה אחראי על חלוקת מנות האוכל או חבילות של הצלב האדום. במחנה העבודה במוגילוב או מוגילובה, לא משנה. ויהודי ניגש אליו ואמר, מגיע לי חבילה, אומר, אתה לא נמצא ברשימות.
אני לא רואה אותך ברשימות, אז אומר, אז אני אלשין עליך שאתה מסרסר, או כן, בחבילו, כן. מספסר, סליחה, וכן, הלשין עליו, ותלו את הסבא שלי בכ"ח בשבט. הסבתא ששמע שבעלה ניתנה, קיבלה שבת, זה נפטרה שלושה ימים אחריו, באלף באדר. מי שהגן על אבא שלי זה סבתא רבקה, ואחד הדברים שהוא תמיד דיבר גם לתלמידים שלו בתור מורה, שהסבתא שלו, אחד הדברים שמה שנקרא העבירה לו בצוואה בעל פה, שלדבר על השואה כי יבוא יום ואנשים ישכחו את ה... ינסו, כן? להשכיח את זכר השואה. הוא תמיד דיבר, אפילו שלא נהגו לדבר לפני 30 או 40 שנה, הוא כן דיבר. ובעוונותיי הרבים בכיתה A בצפירה אני צחקתי. ואז המורה, זה אבא זר כבוד, התקשרה לאבא שלי, איך הבן שלך צוחק בצפירה? מה לעשות? היום אני בוכה, אבל אז בכל זה כיתה A. אבל בואו נחזור לסיפור. נסעתי לפולין ב-2014, הבן שלי ניגש אליי, אבא תצטרף אליי למסע לפולין, זה מאוד שימח אותי. ואז ניגשתי לאבא שלי ואמרתי שיכתוב מכתב. שאלו אותי כמובן אם אני רוצה להגיד משהו, אז אמרתי, אני מבקש לדבר בתחנה האחרונה, ביום האחרון, באושוויץ. והקראתי את המכתב מאבא שלי, זה מופיע ביוטיוב. בנינו היקר ראובן, נכבדנו היקר יובל, בשבוע הזה אתם דורכים על אדמה שספגה את דמם של רבים בני עמנו. דמם של מיליוני יהודים, אנשים, נשים וטף, שכל חטאם היה השתייכות לעם היהודי, המזימה להשמדתם לא תוכננה אמנם במקום זה, התוכנית בוצעה גרובה ככולה על אדמה זו. במסעכם זה לארצות הקור, אתם מייצגים את אלו ששרדו את השואה, ואת צאצאיהם של אלו שלא שרדו, ובניהם בני משפחתנו היקרים. אני בטוחה שהמסע הזה אינו קל לשניכם, ולכל המשלחות שאיתכם, בעיקר כי מסע של עם שלם מונח כתפיכם. בני משפחתו הגדולה של אבא, סבא חיים שיחיה, כשבים במספר, לא הושמדו במקום זה, אלא בטרנסניסטריה, לשם גלו מרומניה, אך את נר הזיכרון לעילוי נשמתם אפשר בהחלט להדליק במקום שאתם עומדים בו עתה. אתה ראובן ואחותך היקרה רחל נקראים על שמם של סבא וסבתא שלכם שנאגדו על קידוש השם בהפרש של שלושה ימים במוגי לב שבית טרנסניסטריה. ואותירם אחריהם פעוט בשנתיים אבא סבא חיים. היו רבים מהשורדים שרצו למנוע מילדיהם צער וכאב ולא סיפרו מאומה על מה שעבר עליהם. הם רצו שילדיהם יגדלו לעולם מאושר ואולי כי לא מסוגלים לדבר על הגיהנום בו היו. סבא חיים היה שונה, הוא דיבר וסיפר והזכיר רבות את בני משפחתו שהיו ואינם. בטוחני שהיה זה נטל לא קל לכם, ילדינו היקרים, להיות נצר והמשך לקורבנות תאורים ולשמוע כל כך הרבה בילדותכם. סבתא של אבא, סבתא רבקה שהצילה אותו מגורל דומה, לגורל הוריו, הסביע אותו שיספר ויספר ויספר. היא פחדה שאם לא ידברו על השואה, הנושא ישכח וימצא מי שיאמר שלא הייתה שואה. סבא חיים הרגיש שליחות לדבר על השואה שוב ושוב כקיום סבתו של סבתו. נר זיכרון שאתם מדליקים כאן ועכשיו יהווה הנצחה לעולם שהיה ואיננו עוד. הנצחה ומאידך יהווה תקווה לעולם שממשיך ומתקיים לעם ישראל הנצחי שאיש לא יוכל להשמידו כי הוא עם סגולה ובו בחר השם מכל העמים. עם ישראל חי. אוהבים אתכם סבא חיים וסבתא לאה. וכשהגענו ישר אחרי זה בית כנסת באזור ואחרי זה לקטוביץ' לשדה התעופה, ניגש אליי הרב קלמזון ואומר לי שהוא מדריך המון שנים משלחות לפולין, הוא לא זוכר משלחת אחת שלמה שבוכה בגלל מכתב אחד. אני לא יכול לקריא את המכתב כל פעם, אני בוכה מחדש, אז אני מעדיף לא לקריא אותו, אבל חזרתי הביתה, זה היה, יצאנו יום אחרי פורים, אמרתי לאבא שלי שהצוואה של סבתא רבקה התממשה. העברנו את מה שנקרא את הלפיד הלאה,
ובלאג בעומר באותה שנה הוא נפטר. וואו. איזה סימבולי, אבל מאוד מרגש אותי, ואני תמיד משתף את האנשים בסיפור הזה. תודה ראובן, תודה. פרט אחרון באנדרטה, במעגל שמסמל, שימו לב, מסמל את גלגלי הרכבת, אותם קרונות המוות, פחי המוות, ולא מצא איש את קבורתם, כי באמת הגופות הורדו מן הרכבת, נזרקו בשדות, נטחנו הדק, ולא מצא איש את קבורתם, מה שנקרא עד היום הזה. אז הנה לנו ארובת השן, אולי יש כאלה יראו בה את ארובת הקרימטוריום, אבל לא היה קרימטוריום, אבל אולי זה הארובה של הקטר, של הרכבת, ששועטת קדימה ואחורה, איך אומרים, הכל בעיני המתבונן, אותה אומנות, אם אפשר לקרוא, ביצירת המצבה. כמובן יש פה שש קהילות, אני מניח שישנם עוד, אבל בחרו אולי את אותם קהילות, אני לא יודע על פי גודלן או משהו שכזה, אבל בדומה אולי לששת המיליונים, אז גם יש פה אחת, שתיים, שלוש, ומצידה השני של האנדרטה גם פודול, אילווי, טירגו, פרומוס, המקומות המוכרים בסיפור הזה של קרונות המוות. בואו ונתקדם הלאה ברשותכם. כן, אנחנו לא נתעכב על האנדרטה הזאת, אבל כמובן יש לנו קהילות, בורשטיין, יש המון קהילות, מחוז לבוב, לביב, אנחנו מכירים אותו היום מהחדשות, אוקראינה, רוסיה, המחוז המדובר, אז ודאי שגם שם היו קהילות, קהילות רבות. יד לקהילת, קהילת נוספת, קהילת פיאסק דה לובלין. אז אנחנו יודעים שלובלין, ישיבת חכמי לובלין, מעוז של התורה, הדף היומי שכולנו, רובנו מתחברים אליו ומשתדלים ללמוד אותו מדי יום, בעצם פרי הגותו, הגיונו של המהר"ם שפירא מלובלין, ראש הישיבה שם, ישיבה ברמה גבוהה, ישיבה שלא רק דגלה בלמדנות מעמיקה וטובה, אלא גם דאג הרב שפירא מלובלין לתנאים עבור הבחורים. הוא אמר, הנושא הזה של פת במלח תאכל ועל הארץ תישן, זה אולי באמת ליחידי סגולה, אבל לא כולם הם כרשבי של פת במלח או תמר תאכל ותישב במערה. אבל בחורים צריכים לקבל תנאים טובים, הוא דאג לתנאים באמת לזה, וזה בעצם הייתה בפי הגרמנים שהם באו, האוניברסיטה ליהדות, כך הם קראו לישיבה, האוניברסיטה ליהדות. וכאשר הם נכנסו ללובלין וביצעו שם את זממם, אחד מהדברים שהם עשו זה לקחת את כל ספריית הישיבה ולשרוף אותה, אפרופו שריפת הספרים, אבל הם שרפו את הספרים של הישיבה בלובלין. ומספרים המחזה שם, הוא באמת גם כן מעורר פלצות, מדובר על שריפה שערכה כיממה, היו שם קרוב כמדומני ל-30 אלף ספרים דאז, היה המון, והשריפה ערכה וערכה. ומספרים שהביאו שם את מכבי האש, אבל המכבי האש רק עמדו בשביל לצחוק מהצד, לא בשביל לכבות את השריפה. הביאו תזמורת שתנגן שם מרשים של שמחה, ומעבר לכך, לא שתנגן רק מרשים של שמחה, אלא כדי שלא ישמעו את בכיים של היהודים שמתאבלים על כך שתורתם נהפכת לקרעים קרעים ונשרפת בראש כל חוצות. אז קהילת דה לובלין, יש המון המון קהילות ועיירות שמוזכרים כאן בבית העלמין הזה. הוא נפטר מספר שנים לפני כן. אם נפתח איזה מעגל קטן, כן, הוא נפטר, נכון, הוא לא היה בשואה, אמת. הוא לא היה בשואה. מהר"ם שפירא לא היה בשואה. כן. יש לנו כמובן גם את קהילת וילנה, קדושי קהילת וילנה. אנחנו שמים לב שכל קהילה מייצרת, בונה, מתכננת אנדרטה בהתאם לרוחה, בהתאם ליכולותיה. כאשר יש לנו למשל פה אבן שהיא בעצם שחורה, שחור שמסמל אולי אופל, ימי חשיכה, אבן בכלל עניין של קושי, של כובד המעמסה. אפשר לומר הרבה דברים על הנושא של אבן. אגב, אבן שאנחנו נוהגים להניח על המצבה לפי היהדות, אבן ולא פרח דווקא, אנחנו מניחים אבן, אחד מן הדברים
גל אבנים, זה היה פעם הקברים היו גל אבנים. נכון, היו גל של אבנים. יגר סהדותא, הוא שם גל של אבנים, נכון, כן. זה הסיבה. כן, אבל נכון, אפשר לומר, שנייה רגע, אפשר לומר גם כמובן אבן מקיר תזעק, אבן פסוק, אבן מקיר תזעק, האבן זועקת, האבן מקיר זועקת על מה שעוללו, וגם אבן אפשר לראות בראשי תיבות של אב, בן ונכד. אמא, בת, נכדה, דורשי רשומות, מה שנקרא, יכולים לומר את הדבר הזה, שבעצם יש פה איזה קשר בין דורי. זאת אומרת, זה לא שהמת נשתכח ונגמר, אלא זה חלק משרשרת של אב, של בן, של נכד, אמא, בת, נכדה. הדברים אצלנו ביהדות, מסורת, משה קיבל תורה והעביר והעביר, ויש לנו מסורת ושרשרת הדורות. אז הנה לנו עוד מנהג להנחת האבן. דבר מעניין שגיליתי פה, גלוי לעיניכם, מצבה זו הוקמה על ידי איגוד יוצאי וילנה והסביבה בחיפה. שמות הנספים כתובים על גבי קלף וטמונים בתוך המצבה לעד. קהילת וילנה כנראה לקחה איזה מעין סופר סתם או מישהו שכזה, לקח קלף נייר של ספר תורה, ובעצם שמות הקדושים, ספר תורה הקדוש נכתב על קלף, מגילות נכתבות על קלף, חקק, רשם את שמותיהם של נספי וילנה. נמצאים במצבה, אני לא יודע, ייתכן שזה זה. כנראה אולי שזאת המגילה, אני לא יודע אם היא ניתנת לשניפה, איך השאירו ככה, אבל החליט להנציח אותם בתוך הזה, כי הרי אנחנו מבינים שאין פה את כל קדושי וילנה. לא הביאו את כולם פה לארץ והם לא פה במצבה. זה יותר הנצחה לקהילה, אבל זה לא מקום קבורתם. חלק מקום קבורתם לא נודע. חלק איש לא ידע, וזה ביחס לקהילה עצמה. אני רוצה להשמיע בפניכם, משהו, לא משהו, אלא עדות, שאולי חלקכם מכירים, אבל היא חשובה לנו לגבי נושא של וילנה, עדותו של אבא קובנר במשפט אייכמן. אז בואו ונשמע לגבי עדותו של אבא קובנר, ובעיקר גם נשים לב לשם הקטלני והיום, פונר, בורות המוות, תחילת ההשמדה בבורות המוות, בליטא, וילנה, אוקראינה ועוד. מקווה שזה יעבוד לנו. אני אנסה רגע להריץ את זה למקום שלו גם. אבל בבת אחת הכל... היא שהוצאה... לא, לא. אולי ככל היחיד יכול לפעול לאן שהוא לנוס או לנסות לברוח, והדרך היא גוננות. נוער עם יהודי. זה במשפט, זהו. אל תאמינו למלכים אתכם שלום. משמונים אלף יהודי ירושלים דליטא נשארו רק בשביל. לנגד עינינו נקראו מאיתנו הורינו, אחינו ואחיותינו. מי שהוצא דרך שער הגטו לא יחזור. כל הדרכים של גסטאפו מובילות לפונר, ופונר היא מוות. המיואשים תראו מעיניכם את האשליה, ילדיכם, בעליכם, נשותיכם אינם עוד. פונר איננה מחנה עבודה, כולם נורו שם. היטלר זמם להשמיד את כל יהודי אירופה. על יהודי ליטא יצאה להיות בגורלם בתור ראשון. אל נלך כצאן לטבח. אמת נכון, אנחנו חלשים וחסרי מגן, אבל התשובה היחידה לרוצח היא התבוננות. אחים, מוטב ליפול כלוחמים בני חורים מאשר לחיות בחסד מרצקים. להתגונן, להתגונן עד נשימתנו האחרונה. השביחו, התאריך הוא 1 בינואר 1942, וילנה בגטו. לא פשוט שכרוז כזה ייקלט.
איך להסביר את הדבר הפשוט כביכול. שאכן לכולם מישהו העיד גורל משותף. שלא רק אלה שהלכו, הלכו. איך לקרוא את האשליה שאין... אנחנו נעצור כאן בעדות שלו, בעדות במשפט אייכמן, 1961, אבא קובנר מעיד על הדברים שהוא אמר, המכתב לנוער, דווקא נאמר בו, אל נא נלך כצון לטבח. ומזה קצת לקחו את זה למחוזות אחרים ואפלים, אנחנו נדבר על הנושא, אנחנו ביום השואה והגבורה אגב. ביום לא רק השואה, אלא גם הגבורה, ובהחלט, בהחלט הייתה, גם הייתה גבורה ותעצומות נפש ורוח יהודיות. אנחנו מתקדמים למקום הבא שלנו. לא הרבה אנחנו פוסעים, אנחנו מתקרבים למקום של שואתם של יהודי יוון. רבותיי, אנחנו התחלנו בשואה שהיא איננה סופרה או נדחקה לשוליים. אפשר לומר ששואה קטלנית ואיומה במחנה אושוויץ, עם מספרים על היד, נדחקה במשך שנים, הוסתרה, לא הואמנה. ילדים שהגיעו לבית הספר וטענו לאמא שלי, יש מספר על היד, אמרו לילד, אתה בלופר. אתה שקרן, מאיפה המצאת? תגיד לאמא שתפסיק לספר לך סיפורי אלף לילה ולילה. לאמא יש, מאיפה אתה? אתה מיוון? מצלוניקי? אתה מאתון? מאיפה אתה נמצא? אין כזה דבר, אתם לא עברתם שואה. והאמת, שיהודי יוון עברו גם עברו שואה איומה, וברכבות מיוון, לאורך כ8 ימי נסיעה, נסעו ברכבת עד למחנה הנוראי מכל, אושוויץ, בירקנאו, ושם גם הושמדו, כהקאו כמובן, וגם הושמדו. אפשר לומר שקהילת סלוניקי היא אחת מהקהילות העתיקות בקהילות אירופה. ערב מלחמת העולם השנייה היו שם כ55,000 יהודים בקהילת סלוניקי, שבעצם זה נחשב לשתי שליש מיהודי יוון. 55,000 המרכז בסלוניקי, המעוז מה שנקרא היהודי. מתוכם שרדו את השואה כ-2,000 אנשים. 2,000 מתוך 55,000. חברים, אנחנו לפעמים מדברים על מספרים, 6 מיליון, 100,000, 30,000 וזה. אנחנו צריכים להבין שכל אדם הוא עולם ומלואו, כל ילד, כל נער, כל איש, כל אישה. והמספרים האלה לפעמים מכים את הרגשות שלנו, כאילו היום מתווכחים, איך נמצאו 6 מיליונים? איך הגיעו 6 מיליונים 0-0? מה, זה לא 5 מיליון, 5 מיליונים, 673, איך הגעת למספר כזה מדויק? ואנחנו מתעסקים באמת בנקודה, ואנחנו מתעסקים באפס, אבל אנחנו לא מתעסקים באדם, שבעצם כל אדם, גם אם נרצח אדם אחד, זה זעזוע, זה מחריד. ויאמר השם אל קין, איה הבל אחיך, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, אבל הרגתי רק את אחי הקטן, רק אח אחד הרגתי. נו, אז מה, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, בצלם אלוהים עשה את האדם. אנחנו בעוד דקה נאזין לעדות של בחור בשם, בחור, בשם עובדיה ברוך, אבל רק לשים רגע לב לאנדרטה עצמה, גם כן, 6 קוביות שבורות, הם נפרדו זה מזה, 6 מיליונים, לזכר יהודי יוון אשר נספו בשואה. זה מכיל את כל יהודי יוון, לא רק את סלוניקי. שמו גם בצדדים את החנוכיה, המנורה, הסמל באמת היהודי, מנורת שבעת הקנים שהייתה בבית המקדש, המנורה, האור שמסמל את הטוב, את החום, את ההשפעה וההקרנה של דברים חיוביים, כך זה נראה.
וכמובן הסמל של לוחות הברית, לוחות הברית. אבל אם גם נשים לב, אפשר גם לומר שגם לוחות הברית הללו מסמלות לנו מצבה, כיפה של מצבה. אגב, למי שביקר בפולין, בקרקוב, הרי שחומת הגטו בקרקוב היא שונה מחומת הגטו בוורשה. בעוד שחומת גטו וורשה, הלבנים הבריקים האדומים, לבנים האדומים האלה חומים, הם נמצאים כחומה, כמו חומת בית העלמין כדוגמה, הרי שהחומה בקרקוב, החומה בקרקוב היא מעוגלת בראשה, היא מעוגלת בראשה. ויש באמת אומרים שהחומה היא דמוי ללוחות הברית, רצו לסמן ליהודים, אתם מאמינים באלוקים? אתם אומרים שיש אלוקים בשמיים? נו יאללה, שיבוא לעזור לכם. זה באמת טענות שהותחו כלפי היהודים. אבל יש אומרים שמי שהגה את החומה הייתה אשתו של הנס פרנק, המושל של הגנרל גוברנמן של מחוז קרקוב. הגנרל גוברנמן ישב שם בבבל, בקרקוב, בארמון המיוחד הזה, בפנתיאון שם של, של, של פולין. והיא הגתה, היא הייתה אדריכלית של הרעיון. כשבעלה אמר, תשמעי, איך נעצב את החומה וכו', כדי שזה לא יהיה הפרעה אסתטית? אז היא אמרה, תשמע, אנחנו נעשה את הקצה שלה כזה מעוגל, ולא ישר שמאוד לא נעים, אלא משהו מעוגל ארכיטקטוני שכזה, וזה גם מסמל ליהודים את בית הקברות שלהם, כי זה דומה למצבה. כי אומרת ליהודים, פה תהה קבורתכם, בגטו הזה מכאן איש לא יצא חי, זה בית קברות שלכם, פה תמצאו את מותכם. אז יש כאן אומרים שזה סמל לתורה, שבעצם התורה לא עוזרת לכם, אין אלוקים, ויש אומרים שזה סמל לבית קברות, והנה לנו עקיפות, כי חלק מהדברים אנחנו יודעים הם בצורה מעוגלת. אז יכול להיות שעל זה כיוון המכוון, אני בטח לא יודע את זה בשעה הזאת. בואו ננסה רגע להאזין, או רגע, בעצם שנייה לפני זה, הסיפורות של עובדיה ברוך, יהודי סלוניקאי, שמגיע למחנה אושוויץ. הוא מגיע למחנה אושוויץ, ושמה, מעבר יש מחנה נשים וגברים, והם מופרדים כמובן, ישנה גם אחת בשם אליזה, הגברת אליזה. אותה גברת אליזה היא גם כן סלוניקאית יוונית. ביום מן הימים שהיא הולכת שם בתוככי המחנה, היא שומעת מישהו שצועק, או מדרה, או מדרה, אוי אימא, אוי אימא. היא חוקרת וזה, והיא מגלה שיש איזה בחור יהודי בשם עובדיה. היא שואלת, מה זה, יוונים פה? זה אומר, כן, היוונים הגיעו. זה בחור בשם עובדיה, הוא לא יודע, עשה שם, לא יודע, גנב גרגיר של תפוח אדמה, אני יודע מה הוא שם זה, והוא חוטף זפטות, הוא חוטף מלכות, והוא צועק, או מדרה, או אימא. טוב, ביום מן הימים היא מצליחה להגיע להתחבר אליו, לימים, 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 הם גם מתחתנים, לימים הם שורדים את המחנה ובאמת מתחתנים, והסיפור המעניין, טוב, אני אעצור כאן כי אני חושב שאם אני אכנס לסיפור אז אנחנו נגזול את העדות שלו. אני רוצה שנשמע את העדות שלו לגבי המשמעות של יוון בעת של הכיבוש הנאצי. גם יריץ את זה קדימה רגע. רגע. על כל קרון עמדו שני אנשי אסס עם שוט ביד וכלף, ומשם התחילו להכניס בלי לספור אנשים בפניהם. כל קרון כזה נכנסו 100 איש. עכשיו אתם יכולים לתאר 100 איש בקרון, רבע מהקרון זה נתפס מהבגדים. שלושת רבע מהקרון לא מספיק ל-100 איש. ישבו ילדים, נשים בהיריון, זקנים, חולים. 7 ימים ו7 לילות. נסענו מפה לאושוויץ, עשרות ילדים מתו ולא היה שירותים, לא היה מים ולא היה אוכל. בסופו של מספר זה גם מתאבט? לא.
עובדיה ברוך. 65 שנים אני משוחרר מאושוויץ. אני לא יכול להשתחרר, לא יכול להשתחרר מהקרונות האלה שאתם רואים פה. אני חי איזה חייך אהבה. סיפורו של עובדיה ברוך, מי שירצה לראות אותו ביוטיוב. מה יש כאלה? היה בטקס? כן. הביאו קרון לזה, ל... אנחנו נעצור כאן בעדותו. העדות היא ארוכה, יש לו סרט שלם שנקרא בשם יהי זכרך אהבה, למי שמעוניין להרחיב. והוא באמת מספר, הוא באמת מספר את סיפורו. כן, הוא מספר בהחלט את סיפורו, ואני חושב שאנחנו זה, למישהו ישנה שאלה תוך כדי, אני אומר, אני באמת אשמח אם יש שאלה, רק ככה על הדרך. אגב, גם ברודיש, כן, הרגו שבט 3,000 יהודים, עכשיו אנדרטה, מי שטייל ברודיש, יש איזשהו מקר, הוא אנדרטה לזכרם. ככה שאומר, לא רק בסלוניקי לקחו, אלא גם ברודיש. כן, כן, כן. ראוי לצטט, הוא מביא את זה גם בעדות, אולי באמת משפט אחרון, יש מושג שהוא ידוע לגבי יהודי יוון שנקרא בשם השבת השחורה. השבת השחורה זה אותה שבת שבה הוצאו כל הגברים, כל הגברים של צלוניקי לנמל, צלוניקי הרי סמוכה עיר נמל, הם הגיעו לכיכר, לכיכר המרכזית שם, הם עומדו בשורות שורות ובמשך שעות בחום הכבד נאלצו לעשות תרגילי סדר לכל צחוקם ומחיאות הכפיים של הגרמנים הנאצים. לכרוע ולעלות, ולכרוע ולעלות, ומי שלא עשה בקצב חטף מכות עד שנפל, והיו צריכים להרים עליו ולהטיז עליו מים. וכך שעות על גבי שעות, היהודים, השבת הזאת נקראה בשם השבת השחורה. השבת השחורה, התעלפו שם, מתו שם, צרחו שם, נאנקו שם, וזה באמת הייתה השפלה. הדבר הזה צולם. זה עוד משהו ששווה להתייחס אליו, על העומדים מן הצד, לא רק על הרוצחים, על משתפי הפעולה. כיצד אדם יכול לעמוד בצד ולצלם, כיצד אדם יכול לעמוד בצד ולמחוא כפיים או לשיר לכל הדבר הזה. הדבר האחרון שחשוב לציין לגבי יהודי יוון, ואנחנו מיד ממשיכים, זה את אותם אנשי זונדר קומנדו, אותם אלה יהודים שהועסקו במשרפות, הם דאגו לכך, או יותר נכון, הם לא דאגו לכך, הם מולצו לכך, להכניס את אחיהם ולהרגיע אותם בכניסה לקרימטוריום, לתאי הגזים, לומר להם להתפשט, לטעות בגדים, הכל בסדר, לחלק סוכריות והכל, ואז לאחר שהקורבנות הוגזו ומתו, תפקידם היה להיכנס לחדר הגזים, לחכות כמה דקות שהדלתות ייפתחו, שיתברר שם כל הגזים, ולמשוך את הגופות החבוקות, עמוקות, להוציא אותם ולשרוף אותם ולפזר את הפרם או לקבור את הפרם. אנשי הזונדר קומנדו, בחלק גדול מהם היו יוונים, הם היו יוונים, מסופר עליהם רבות בספרו של פרופסור גרייב, שאנחנו אצלי במכון אייפשיץ מביאים אותו רבות. הוא כתב ספר עם מילים מאוד מאוד קשות, כותרתו של הספר היא קורעת לב, כותרתו של הספר היא בכינו בלי דמעות. כלומר, אנשי הזונדר קומנדו באים ואומרים, אל תחשבו שלא בכינו, אל תחשבו שהיינו קשוחים ורעי לב, בכינו, אבל לא יכלנו להראות את דמעותינו, ולכן בכינו בלי דמעות, איזה שם קורע לב. ומדוע נבחרו היוונים, לשמש כאנשי הזונדר קומנדו? מאחר והאנשים היוונים הם היו סברים בנמל של יוון של צלוניקי. סברים, עובדי הנמל, הם אנשים חסמים, שזופים, בעלי יכולות, מרימים מסעות, לא נרתעים משמש, מחום, יודעים איך אומרים לעבוד עבודת כפיים, עבודת חוץ, לא אנשי משרד, לא אנשי צברון לבן, זה אפילו לא צברון כחול, זה אנשי צברון שחור, מרוב הזיעה והקושי שיש בנמל, חבלים, ממשוך, הוגנים, כל הדברים האלה. לכן הגרמנים קולטים אותם, אומרים, אתה, קום צהר, בואו הנה לפה, וממנים אותם לתפקיד, מלמדים אותם תוך שניות, אין להם יכולת לעשות שם שום דבר, כי אם לא זה מוות, והם נאלצים לעשות את הדבר הזה ולבכות בלי דמעות. אז לזכרם באמת של קדושי קהילת צלוניקי, קהילות יוון, אנחנו הבאנו את סיפורם, אנחנו באמת מעלים את זכרם כאן ביום השואה והגבורה. בבקשה, תמשיכה.
לא רק סלוניקי, יש הרבה. לא רק סלוניקי, אמרנו. נכון, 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 העלינו את זה. תודה. בואו נתקדם בבקשה. יש לנו עכשיו קצת הליכה פנימה לתוככי בית העלמין. רדום, רדום עיירה בפולין, גם כן, שנספו בשואה על ידי הנאצים. אבל למה חשוב לי? הרי אני יכול להראות מלא אנדרטאות, אבל מה המיוחד באנדרטה? כל אנדרטה היא מיוחדת. א', נכון, האבנים הללו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד פעם, המוטיב של 6 כמובן חוזר, אבן, מה שדיברנו. והדבר המעניין פה, כמובן כל אחד זה אנדרטאות מעין פרטיות של קהילה, זה לא איזה מוסד עכשיו, מדינת ישראל הקימה אנדרטה, אלא כל קהילה דואגת מה שנקרא לאנשיה. זה עוד עניין לחשוב על הנושא של הנצחה, מי מנציח, על מי מוטלת חובת ההנצחה, מה שנקרא, מי אמור לממן את זה, מי אמור לטפח את זה, מי אמור לנקש את העשבים, לשתול, לא יודע. אבל מה שמעניין פה זה דבר שאני רואה פה, אבנים מטרבלינקה, ד' אלול תשנ"ב, מישהו הביא אבנים מטרבלינקה. ואני אומר, בדרך כלל מי שהיה בטרבלינקה יודע שממחנה טרבלינקה לא נשאר ולו דבר. הגרמנים, יחידת 1005, מחקה את כל, את כל, את כל הממצאים. כן, הגרמנים הגיבורים הגדולים רצו למחוק ולהשמיד ראיות, לכן מי שמגיע למחנה טרבלינקה, בבחינת ציון שדה תחרש. המקום נחרש וכלום, זה איזה יער, פסטורלי, עשו איזה כאילו מה שהיה שם. לא נשאר ולו צריף אחד, ולא קרימטורום אחד, ולא מסמך, הכל, הכל נמחק. אבל טרבלינקה היא אבנים אבנים, וכנראה שמצאו משם אבנים, הביאו לכאן אבנים מטרבלינקה, אז זה דבר שבאמת מרגש, וכנראה שהיהודים גם כן נספו בטרבלינקה. בואו נעבור ככה בין האנדרטה לעוד שניים לפני ההתקדמות, ממש לצפות רק. לבוב היה שם כבר. כן, היה לבוב. ארץ אל תכסי דם. קדושי לבו וגלילותיה, חללי השואה, אשר נטבחו ביד האויב האכזרי במחנה ההשמדה בלז'ץ. אשר נטבחו בידי העיירה בלז'ץ, נכון, היה ללבו, אבל פה לבו וגלילותיה, לוי וגלילותיה, הרחיבו את זה, וציינו גם איכן הם הושמדו. הם הושמדו במחנה ההשמדה בלז'ץ. ראוי לציין שבלז'ץ הוא הראשון למחנות ההשמדה. מחנות ההשמדה הראשון במחנות ההשמדה שבעצם יהודים יורדים מהקרונות ונכנסים לתאי גזים ונרצחים זה מחנה בלז'ץ. אגב, שמה לא השתמשו בצקלון ב' בגרגירים, אלא השתמשו במנועי פליטה של טנקים, טנקים סובייטים שמנועם חובר לאותו תא ובעצם הפעילו את המנוע והגזים שנפלטו רצחו את האנשים. בואו רגע נסתובב אפרופו גזים. רק את האיסור שאנשים יוכלו לראות. כן. למי ששאל את עצמו, רוצה לשאול אותי, תגיד לי מחנה בלז'ץ, תכלס, כמויות, מספרים, בוא דבר אליי במספרים. אז אם אתם רוצים לדבר במספרים, לאחר מה שכל אמרנו שכל יהודי הוא בבחינת יהלום בכיתו של הקדוש ברוך הוא, הרי שבמחנה בלז'ץ נרצחו כחצי מיליון יהודים באמצעות גז. הוא ראשון למחנות ההשמדה, הגרמנים מפיקים מסקנות ותובנות ומשכללים את יכולת ההשמדה עד שבסופו של דבר מגיעים למחנה אושוויץ שזה מפעל מוות מטורף לגמרי. השיטה הולכת ומשתכללת, מנוע טנק לא מספיק, צריך משהו יעיל יותר, מרעיש פחות, שאין תקלות בו. ואז מתפתח הנושא של ציקלון ב', עצמות קדושי קולו, קולו. קולו זה גם כן, זה עיר, אבל זה מחוז קולומף, ואם מישהו רוצה זיקה לעניין, מחנה חלמנו, שבו התחילה באופן סיסטמטית, רציחת היהודים במסעיות גז. יהודים הועמסו על מסעית גז, הם בעצם היו באיזשהו בית כזה, הם הצטרבו להתפשט ולרדת במדרון. הם יורדים במדרון וחושבים שיש יציאה, אבל לתדמתם הם מגלים מסעית של דלתותיה פתוחות, אין ימין ואין שמאל, הגרמנים נהיים כבר קשוחים במקום כי עד שמה כאילו
קידמו בעדינות וחילקו סוכריות ועוד ועוד ועוד, אבל שמגיעים אל פי פחת, שמגיעים לסוף של המדרון, זה כבר מדרון, אי אפשר לדחוף אחורה כי כל הלחץ, המסה היא קדימה, 60-70 אנשים, נפתחות דלתות המסעית, דוחסים אותם למסעית, עדיין הם לא יודעים מה אמורה להיות המסעית הזאת, סוגרים את הדלתות, מחברים את צינור המפלט של המסעית פנימה, מה שנקרא סירקולציה שכזה, הנהג נותן גז ונוסע לכיוון מעבה היער, דרך של כמה קילומטרים, אולי 2 קילומטרים, זה נקרא הארמון, מחנה א' חלמנו, יורד למחנה ב' ביער, השקט מעין כל, ושמה פותחים את דלתות המסעית, אנשי הזונדר קומנדו, גם כן אותה פלוגת יהודי מיוחדת, מצטווה לפתוח את הדלתות של המסעית, לחכות רגע שהתנדף הגז, לא תמיד אפשרו להם, לפעמים גם הם התשתשו מהגז והם נשפו ושאפו אותו לקרבם, ונאלצים לגרור את האחים שלהם ולזרוק אותם, לטמון אותם בבורות, בבורות, לחסות את הבורות והנגלה הבאה, וככה מחזוריות של מסעיות שבדרך אגב הן נוסעות ברחבי פולין במסווה של או מסעית לרעיתים או מסעית לקפה. זאת אומרת שמי שבחוץ לא יוכל לחלום שזו מסעית גז. רואים מסעית להובלת רעיתים, מסעית שיש בה שקי קפה. זה הדרך להסוות, זה חלק מהשיטה הנאצית, הטעיה והסווה, הטעיה והסווה. אנחנו מתקדמים לעבר היעד הבא שלנו. אני אין כל כך צל, זה הבעיה. אפשר, רואים, אפשר לעמוד שם. תעמדי את בצל. לא, תעמדי בצל, אולי כולם יעמדו שלא יעמדו בשמש, נעמוד פה בצל. לא, אתם יודעים מה, בואי נעמוד פה. מפה, בואי מפה, נראה גם את האנדרטה. לא כל כך דרמטית אותו. רק סליחה, שנייה, שבע, רואים גם... הכנות לסיור שקבענו, אז קבענו את חללי פטריה. הייתי פה כמה פעמים בבית העלמין, סגירי את התיק, ואף לא מצאתי את זה. זאת אומרת, אמא שלי אומרת, תלך, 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 ואני מפחד ללכת, ובכל זאת זה מרחק, אז לא הגעתי לכאן. אבל חיפשתי ביוטיוב חומרים, ישר קפץ לי סרטון, עוד מעט אני אשאר לכם אותו, של הבן של האסי, שגר בקריית שמואל, גר בקריית ים, מתפלל איתנו היום, למד עם הבן שלי בכיתה, והוא עשה סרטון על הפטריה של מלי 8 דקות או 10 דקות, ואלישבע מופיעה שם. קשרתי ישר לאסי, חיבר בינינו, והיא תספר את הסיפור של הפטריה מהראות שלה, מהצד שלה. אני רק מציע אולי אלישבע תעמדי שנוכל לראות אותך כולנו, ואז זה תזרק מאחור, יש מדרכה, אז נהדר. תודה. אני באתי לדבר על מצבת האבן הזאת. אבל למצבת האבן הזאת יש מאחוריה, יש אבנים עם לב אדם. באתי לספר על האדם שמיוצג במצבה הזאת. הסיפור שלי מתחיל בשנת 1936 בגרמניה. בחורה צעירה בשם גרטרוד, או שמה שם החיבה טרודה, סיימה את לימודי יהודיה, סיימה את לימודיה בבית ספר תיכון, כללי, לא יהודי, ורצתה ללמוד באוניברסיטה תרגום, שפות. אבל בשנת 1936 בחורה יהודיה כבר לא יכולה ללכת לאוניברסיטה בגרמניה, ובלית ברירה בערך היא הולכת ללמוד בסמינר יהודי למורים בעיר וירצבורג, והיא לומדת במשך 2-3 להיות מורה. קשה לה שם עם העברית, כי היא למדה בבית ספר כללי, ומי שעוזר לה ללמוד את העברית בסמינר היהודי זה הכומר הקתולי של העיר שממנו היא באה. כי כומר קתולי יודע עברית, אז הוא לימד אותה מתוך התנ"ך, הוא לימד אותה עברית, וככה היא השתלבה בלימודים היהודיים של הסמינר הזה. בסמינר היא גם פגשה חברות, חברים מכל רחבי גרמניה, כי הרבה צעירים יהודיים התכנסו שם, ובין השאר גם חבר שמו הרברט.
בסוף הלימודים היא לא יכולה ללכת לעבוד כי מורים יהודים אינם יכולים להשתלב בבתי ספר בגרמניה. והיא פונה אל הוועד היהודי העליון של גרמניה ואומרת, אני מורה בהכשרתי, אולי אתם יכולים לשבץ אותי בעבודה. כן, יופי, יש לנו עבודה בשבילך. פתחנו פנימייה לילדים שהוריהם לא יכולים כבר להחזיק אותם, ילדים יהודיים, וילדים שהוריהם כבר נשלחו וגורשו מגרמניה לסבונשין. יש פנימייה של ילדים, אנחנו צריכים שם מורה, מדריכה, אימא, שם את יכולה להשתלב. והיא באמת משתלבת שם, והיא מתפקדת שם כמורה, כמדריכה וכאימא. והילדים בוכים בלילה, והילדים מרטיבים במיטה, כי אין אימא, והיא יושבת על ידם, וכולה בחורה בת 23. והיא מתפקדת שם כאימא במשך חצי שנה בערך, אבל הפנימייה הזאת מתפרקת. חלק מהילדים נשלחים בקינדר טרנספורט לאנגליה, חלק מהילדים, ההורים שלהם לקחו אותם, וחלק מהילדים, עליית הנוער, הוציאה אותם משם ולקחה אותם לפלסטינה. והיא שוב חוזרת אל הוועד היהודי העליון ואומרת, נו מה עכשיו, אולי אתם צריכים אותי בעוד מקום? כן, יופי, פתחנו חוות הכשרה להכשיר נערים ונערות לעלות לארץ ישראל. החווה נקראת וילהלמינה בקרבת העיר המבורג בצפון גרמניה. אנחנו צריכים מישהו שינהל שם את העניינים, אבל תדעי לך שזה בשיתוף פעולה עם הגסטאפו. הגסטאפו יודעים שהחווה הזאת קיימת, הם יודעים שאנחנו שולחים לשם ילדים, כי אנחנו רוצים להכשיר אותם לעלייה לפלסטינה. באותה תקופה, 1938, עדיין המדיניות הגרמנית הייתה, או 39, המדיניות הגרמנית הייתה לסלק יהודים. עדיין לא היה לא הפתרון הסופי, לסלק יהודים מגרמניה, ולכן הגסטאפו עודדו קיום של חוות הכשרה לעלייה של צעירים יהודים. צעירים במקרה הזה זה ילדים מ-5 עד 15. זה מה שהיה שם בחווה. הכשירו את הילדים להיקלט בקיבוצים בארץ ישראל. מה זה הכשירו? הבנות למדו לבשל ולתפור ולסרוג, והבנים למדו לעבוד בחקלאות ובנגרות. וטרודה בת ה-23, 24, משהו כזה, מנהלת את העניין הזה מול הוועד היהודי, מול היהודים ומול הגסטאפו, ומול הילדים. והגסטאפו עושים רישום, כמה ילדים יש, כמה אוכל הם צריכים, כי הרי יש הקצבה של אוכל, האם הם לא אוכלים יותר מדי, האם הם לא מספסרים באוכל, והילדים שם תקועים, הילדים, איזה 30 ילדים, עם טרודה ועוד 2-3 מדריכות. וטרודה מנהלת בחורה בת 23 את העניין הזה, והתמיכה שלה הרוחנית היחידה זה הרב קרליבך מהמבורג. הרב צבי קרליבך מהמבורג זה הדוד של הרב המזמר. הוא היה בא מדי פעם לבקר את הילדים, לבקר את טרודל, לעודד אותם קצת. הוא היה בא מתארח שם בשבתות, מלמד את הילדים עברית, לומד איתם פרשת שבוע, ומלמד אותם את השיר "אני מאמין" של צ'רניחובסקי. שחקי שחקי, כי באדם עוד האמין. בתוך התופת הזאת הילדים כבר אין להם אבא, אין להם אמא, הם נשלטים על ידי הגסטאפו, והוא מלמד אותם "כי באדם עוד האמין". והילדים לכבודו, כל פעם שהוא היה בא, הם מקבלים אותו, זה היה המנון שלהם מול הרב קרליבך. והגסטאפו עושים סקירות ובדיקות וכמה אוכל יש במזווה. ילד אחד, בן 15, נער בן 15, בלונדיני, יפה עיניים, נראה טוב, לא נראה יהודי. פעם בשבוע הוא מתגנב לשוק בהמבורג, שוק דייגים. המבורג נמצאת בקרבת אוקיינוס. ומביא גם דגים, הוא מתגנב, הוא לוקח כסף, מקבל מטרודה, מתגנב בסכנת נפשות ממש, כי אסור לו לעשות את זה, מביא אספקה של דגים שיהיה עוד מה לאכול. ביום בהיר אחד מגיע טלפון מהגסטאפו, האלמת טרודה מולפלדר מתבקשת להתייצב בפני אייכמן בווינה. הם לא אמרו אייכמן, הם אמרו אייכמן. בווינה, הוא ישב אז בווינה, אייכמן הזה, והתפקיד שלו היה לעודד הגירת יהודים מגרמניה. זה היה התפקיד שלו. הוא היה טוב בשינוע, הוא עשה את זה טוב כל חייו. והיא בחילו רעדה, היא ידעה מי הבן אדם, בחילו רעדה היא נוסעת לווינה, מתייצבת בפני המזכירה של אדון אייכמן, והמזכירה אומרת לה, בבקשה תיכנסי. והיא עומדת, בחורה בת 24, מול דמות דמונית כזאת,
והוא שואל אותה, מה שמך, מה את עושה, איפה את נמצאת, כאילו שהוא לא ידע, כי אם הוא הזמין אותה, הוא ידע עליה הכל. ואז היא אומרת, אני מנהלת חוות ילדים שאמורים לעלות לפלסטינה. ואז הוא אומר, את יודעת מה? יש לי בשבילך פתרון. את צריכה לבחור 4 ילדים, ואני נותן לך לצאת מגרמניה, עם 4 ילדים. והיא מתמלאת חילורי עדה, חוזרת חזרה לוילהלמינה, והיא לא יודעת מה לעשות, איך היא תעזוב את הילדים, איך היא תבחר 4 ילדים, את מי היא תבחר, לאן היא תלך, הוא אומר לה לעזוב את גרמניה, הוא לא נותן לה אשרת כניסה לשום מקום אחר. ואז בעצה אחת עם הרב קרלבך, מחליטים שאם היא יכולה להציל את עצמה וילדים, היא צריכה לצאת. ובוחרים ילדים לפי הקריטריון, 2 גדולים, 2 קטנים, שתי בנות ושני בנים. והיא בלב כבד בוחרת בן גדול, בן קטן, בת גדולה, בת קטנה, וכל אחד לוקח תרמיל על הגב עם קצת בגדים, קצת מעט מאוד, והילדים הקטנים מחזיקים לה בסמלה ונוסעים. נוסעים לווינה, עליית הנוער בווינה. לאן ישלחו אותם? מעליית הנוער בווינה אומרים, אין לנו כרגע פתרון ואין לנו בעצם סרטיפיקט בשבילך לשום ארץ, הוא גירש אותך מגרמניה, אין לך שום אישור כניסה לשום מקום. והם שולחים אותה, אולי ברומניה יימצא הפתרון, שולחים אותה והיא עם 4 הילדים, הקטנים מחזיקים לה בסמלה, והם נוסעים ברכבות, שזה לא תענוג לנסוע עם יהודיה עם 4 ילדים יהודים קטנים באירופה, מגיעים לרומניה, מרומניה נוסעים במורד הדנובה עד שמגיעים לברטיסלאבה, בברטיסלאבה מחכה אוניית מעפילים. האוניית מעפילים היא בעצם, אם ראיתם פעם באתלית, ספינת דייגים קצת גדולה. מחכה להם אוניית מעפילים הזאת, יש בה מקום ל-30 אנשים. וטרודה הולכת עם 2 הילדים הגדולים ושני הילדים הקטנים, מחזיקים שלא ילכו לאיבוד, עולים על הספינה הזאת ומחכים, והספינה מתמלה ומתמלה ומתמלה, ויש בה מקום ל-30 אנשים, בסופו של דבר היא מתמלה ב-600 אנשים. ישנים על המדרגות, מתחת למדרגות, ליד המדרגות, בתוך החדר של ההגאים, בכל מקום ישנים בקומות, ישנים בתורנות, אסור להביא הרבה ציוד, כל אחד רק עם התרמילון הקטן הזה, כי אין מקום. אסור גם להביא הרבה אוכל, כי האונייה לא יכולה לשאת הרבה אוכל. ויוצאים לדרך, הים השחור, מגיעים לים התיכון, ונוסעים ונוסעים ונוסעים, נוסעים 5 שבועות. לספינת דייגים הזאת קוראים מילוס. היא לא נחשבת ספינת דייגים, אבל זאת ספינת דייגים קצת גדולה. והאוכל צר והמים לחץ, פשוטו כמשמעו. כי אסור, כי הספינה לא יכולה לשאת הרבה משקל. כל יום, כל 4 אנשים מקבלים ביחד כיכר לחם וקופסה סרדינים. זה האוכל. כל יום, במשך 4 שבועות. ומגיעים לים התיכון, והבריטים לא פריירים, מטוסי סיור מגלים את האונייה ויודעים בדיוק לאן היא תגיע, ועורבים לה בדרך. הבריטים מכוונים את האונייה הקטנה הזאת, אחרי כל התלאות, מכוונים אותה לנמל חיפה. בנמל חיפה ממתינה אונייה גדולה, שמה פטריה, מולדת. פטריה, מולדת, פטריות. האונייה הזאת נתפסה על ידי הבריטים בנמל צרפתי, שהם כבשו אותו מידי הגרמנים. אונייה צרפתית, תפסו אותה, והביאו אותה לחיפה, ויש להם מטרה מאוד חשובה, לגרש המעפילים שמגיעים לחיפה, לגרש אותם למאוריציוס. סוף העולם ועוד קצת. מאוריציוס, מחנה המעפילים בקפריסין עוד לא היה אז, זה סוף 1939, תחילת 40, עוד לא היה מחנה המעצר בקפריסין, אנחנו נשלח אותם למאוריציוס. מעלים אותם על האונייה הענקית הזאת, פטריה, שאמורה להיות אוניית גירוש, גירוש למאוריציוס. באונייה הזאת כבר נמצאים מעפילים מאונייה קודמת שנתפסה, האטלנטיק, שכבר עמדה בנמל חיפה, ואנשי האטלנטיק כבר הועלו לפטריה, עכשיו מועלים עליה גם המעפילים מהאונייה מילוס, ומחכים לאונייה שלישית שכבר נצפתה בדרך הפסיפיק, מחכים.
והבריטים מועידים את כולם לגירוש למאוריציוס. המוסדות והיישוב העברי בארץ, בעיקר בחיפה, ידעו את העניין הזה. ידעו שהולכים לגרש מעפילים למאוריציוס, וכמה מהומה מאוד מאוד גדולה בארץ, ביישוב. שלחו מכתבים לנציב העליון, שלחו מכתבים ללונדון, למשרד המושבות, עשו מהומה גדולה, והיישוב רעש וגעש, ותכננו איך אפשר למנוע את זה. בינתיים, בחיפה התפרסמו מטעם המוסדות, התפרסמו רשימת העולים האמורים להיות מגורשים. ובחיפה הגיע כבר לפני כחצי שנה הרברט, ההוא מהסמינר. הגיע והוא רואה ברשימת המגורשים מיס גרטרוד מולפלדר. הוא רואה את השם של החברה שלו, שבינתיים שמרו באופן מאוד מאוד דליל על קשר, אבל השם של החברה שלו. והוא החליט לעשות איזושהי פעולת עידוד, ומכיוון שבתפקידו פה בארץ הוא היה, זאת אומרת, מצא לו פרנסה, ללמד גרמנית לקצינים הבריטים, כי הבריטים הבינו שהם יצטרכו שהקצינים ידעו לדבר גרמנית. הוא היה מורה לגרמנית לקצינים, מורה הוא ידע להיות כי הוא היה בסמינר, גרמנית הוא ידע כי הוא בא מגרמניה, לימד גרמנית את הקצינים הבריטים. והוא שמע מאחד התלמידים שלו שאחת לשבוע עולה רופא בריטי לאונייה לבדוק, לעשות מסדר חולים. והוא מוצא את הרופא הזה ונותן לו פתק, מבקש ממנו, תחפש את מיס גרטרוד מולפלדר, תנסה למצוא, לתת לה את הפתק. בפתק הוא כתב, טרודה תדעי לך שאני בחיפה, אם תגיעי אני מחכה לך פה. באהבה או לא באהבה, הרברט. והרופא עולה לאונייה ומחפש את פרוילין גרטרוד מולפלדר. והכרוז אומר, הכרוז, ברמקול אומרים, על מה גרטרוד, בבקשה תעלי לסיפון, מישהו מחפש. והיא עולה למעלה עם הילדים הקטנים, הילדים הגדולים היו עצמאים, הקטנים כל הזמן דבוקים אליה, והיא עולה לסיפון העליון. בינתיים, במקביל, המוסדות היהודים וההגנה בעיקר רצו למנוע באיזושהי צורה את גירוש האונייה, והכינו תוכנית לגרום לנזק על ידי פיצוץ קטן, לגרום לנזק ושהיא לא תוכל להפליג. קודם כל, שהיא לא תוכל להפליג, אחר כך נראה הלאה. והעלו לאונייה טכנאי שאמור היה לתקן את תנורי האפייה של, שבבטן האונייה, והוא הביא איתו חומר נפץ. והטמינו באמת את חומר הנפץ הזה, אבל לא הטמינו במקום הנכון. התוכנית הייתה שיטמינו בבטן האונייה, חשבו יותר טוב שנעשה חור בדופן האונייה, וכשטרודה עולה לסיפון ופוגשת היא והילדים את הרופא עם הפתק, פתאום נשמע פיצוץ עז, והאונייה תוך 10 דקות שוקעת. כי לא תכננו נכון, כי לא ידעו נכון, כי לא התכוונו נכון, כי הפיצוץ לא היה מתוכנן נכון. וטרודה עם שני הילדים הקטנים לא הספיקה לקבל את הפתק מהרופא. באונייה כמובן מבוכה ומבולקה, אנשים רצים, לא יודעים איך להינצל. מי שיכול קופץ למים, טרודה יודעת לשחות, קופצת למים עם שני הילדים הקטנים. קופצת למים, ובמים היא שוחה בנמל, כשאונייה טובעת יש הרבה מערבולות ובלגן, זה לא ים שקט, למרות שזה בתוך הנמל. בנמל כל מיני סירות של דייגים ערבים ושל הבריטים אוספים את האנשים, ואת מי שהם מצליחים לאסוף, לוקחים רטובים, כבר אין גם את התרמיל הקטן, רק בגדים רטובים, לוקחים אותם רטובים באוטובוסים למחנה המעצר באטליט. טרודה עם שני הילדים הקטנים מגיעה לאטליט, הילדה הגדולה גם הצליחה להינצל, הילד הגדול שבחבורה לא ניצל כי הוא היה בבטן האונייה והוא טבע. היא מגיעה עם שלושת החניכים שלה לאטליט, שם מתארגנים, שוב פעם מחנה, היא בתור מורה, התפקיד שלה להשיג את הילדים. עליית הנוער תוך חודש הוציאה את הילדים, הילדה הקטנה יצאה מדעתה עקב הנסיבות. הוא עברה ישר למוסד לתשושי נפש, קוראים לזה היום. הילדה הגדולה הייתה שמה, וגם הילד הקטן. עליית הנוער קיבלו סרטיפיקטים עבור הילדים תוך חודש. טרודה נשארה עוד שנה שלמה באטליט. בינתיים נוצר קשר עם
אותו הרברט שישב בחיפה, הוא בא לבקר, הוא הביא לה בגדים, וכשאחרי שנה עליית הנוער השיגה גם בשבילה סרטיפיקט, היא יצאה לחיפה והגיעה להרברט. והוא גם היה דלפון לגמרי, כי הוא היה לבד בעולם פה, אבל היו לו כבר קשרים כי כבר היה שנה, והגיע אל הרברט, ובתוקף הנסיבות, או מרוב אהבה, הם התחתנו, והם גרו בהתחלה בחיפה, בעוני, בחוסר כל, במשך הזמן הסתדרו יותר טוב, ונולדו להם שלושה ילדים, ואני הבת הקטנה שלהם. וואו, וואו. אוקיי. וואו. עכשיו, הפטריה טבעה. מי שיכול היה לקפוץ למים ולשחות, ניצל. 260 אנשים טבעו. לא רק ש 260 אנשים טבעו, יש עוד מספר לא ידוע של אנשים שלא נמצאו. מי שטבע ונמצא קבור פה, בשורות האלה, חלקם אלמונים, כי לא הצליחו לזהות, כי לא היה מי שיזהה. כי זה היו אנשים שהגיעו מכל מיני מקומות, טבעו, לא היה מי שיזהה. יש פה אנשים שזיהו אותם קרובי משפחה בזכות טבעת, בזכות שרשרת, בזכות שעון, בזכות משהו. זה לקח בערך שנה וחצי עד שגמרו למצוא, או עד שהחליטו שאין סיכוי למצוא יותר גופות בנמל חיפה. כמה היו ניצולים, אבל מהאונייה? כמה היו ניצולים? בערך 500 ניצולים. בערך 500. כמה היו על האונייה? 600. היו, לא. 600 זה רק מהאונייה הקטנה. היו בערך 1,000 אנשים. בערך 1,000 אנשים היו על האונייה. מצאו 250 ומשהו גופות, חלקם מזוהות, חלקם, אתם תראו פה, אלמונים, והשאר לא נמצאו. מה הקשר בין אטלנטיק לבין פטריה? אטלנטיק זאת הייתה אחת משלוש האוניות שהיו מיועדות לגירוש. אטלנטיק, פסיפיק ומילוס. כולם אלו לפטריה. אמא שלה הייתה באטלנטיק. וזאת הייתה האונייה השלישית שהספיקו רק חלק מהאנשים לעלות. אני רוצה להוסיף גם משהו. הנה, זיקה אישית לפטריה. בסוף, את אנשי אטלנטיק, בסוף, כי הם עוד לא היו כולם על האונייה, החזירו אותם לאטלנטיק ושלחו אותם למאוריציוס, וחזרו אחרי הרבה שנים. אני רוצה עוד משהו אישי, גם להוסיף פעמים. כן, בבקשה. אז רגע, אנחנו, כן, קצר, אנחנו נודה לשבע, לשבע, תודה רבה שטרחת ובאת. וחשפת סיפור אישי ומחקר אישי. ראינו את הכרמל ובכינו, זה הסרטון. שלחתי את הסרטון לכסף. כן, לא לראות אותו בשעת הנהיגה, אחרי זה רק. כן, תוסיף כמה מילים. תודה רבה רבה, ספר התורה של סבא. טוב, זה סיפור לסיור הבא, אנחנו נקרא בפניהם סיפור. מה בספר? על אבא שלי. על אבא, אבא שלי, מי שחיפאי, מי שיודע, אבא שלי זה קנצ'יק. מי שלמד ביבנה או משהו כזה. אפשר את אבא שלי, אבא שלי חיפאי. מה השם? אני אוסיף כמה מילים. איך? לבל שתיים. כמה מילים קצר. כן, כמה מילים קצרות, ואני אראה תמונות ללא מילים. אני ארשה לעצמי אבל לעזוב, כי אני רוצה להיות בעשר. בשמחה, בשמחה. בסדר, אלישבע, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. אבא שלי והאחרתי, היו על העלייה הפסיפיק, שהזכירה השלישית שהגיעה, ועלו על הפטריה. אבא שלי כתב יומן לאורך כל המסע, ומה זה נשאר, בגרמנית כמובן, ואני רוצה להקריא את הפתיחה של היומן וסוף היומן. היומן נכתב בגרמנית, אבא שלי נפטר יחסית מוקדם, עוד לפני שאנחנו ידענו את כל הסיפורים האלה. אחיו של אבא שלי האריך שנים, והוא כבר, ממנו קיבלנו את כל האינפורמציה, כולל התרגום של היומן. שני משפטים, המשפט פותח את היומן הזה, המשפט שמסיים את היומן. במשפט הפותח הוא כותב כך: אנו אנשי עלייה ב' הלא חוקית, עוברים יבשה וים. לוח הזמנים היה המקרה, והמזל הוא הנווט. אך מוכרח לבוא היום וננחת, כי אין לנו לאן לחזור. זה התחלת היומן, מסע על כל הדנובה עד שהגיעו עלו לפטריה. בסוף היומן הם... לאיפה הוא יצא? הפטריה פוצצה. מבינה. הוא מבינה, הם מתנועת נוער, הם היו קבוצה מבינה, הם מתנועת נוער, מאורגנת, מסודרת.
והם היו בסוד העניין שיהיה פיצוץ, כמובן לא ידעו כמה וזה, למה? אמרו להם להיות אותו בוקר על הסיפון למעלה, לא להיות בתאים. הם היו למעלה, על הסיפון בחוץ ולא בתאים. אז כך הם ניסלו. אחרי היה פיצוץ בפטריה, כמובן הם קפצו למים, הגיעו להסליף כמו שנאמר, ואחרי שנה שוחררו. בסוף היומן הוא כתב שוב משפט מעניין, היינו אשי עלייה ב' הלא חוקית, עברנו יבשה וים, לוח הזמנים היה המקרה והמזל הוא הנווט, אך מוכרח היה לבוא יום הנחיתה, כי לא היה לנו לאן לחזור. כך הוא מסיים את זה. בהתחלה הוא אומר, מוכרחים היה שנגיע וננחת, ובסוף היה לנו ונחתנו, כי אין לנו לאן לחזור. וזה נכתב אחרי הפיצוץ בפטריה, שהם היו באסלית. שם אביך? אבי שמו שהוא נולד והוא הגיע לארץ והיה ארנסט וייס, משפחת וייס. הוא ואחי החליטו שהם משנים את שמם למשהו יותר ציוני ופטריוטי, אז אבא שלי עברת את שמו לעילי בעין, ועד היום הרבה חושבים שזה אלי, כי לא כל כך מתחברים לתנ"ך, אבל אלי, ושם המשפחה שהם בחרו ביניהם, הם חיפשו שם משהו שורשי, והם בחרו בשם גורן. אז שם אבי הוא אלי גורן. יופי, אז באמת תודה רבה, אנחנו גם רואים את התרגשותך לקרוא את המכתב ולחזור לזיכרונות ולכתובים. אני רוצה ברשותכם, באמת אנחנו לא נאריך פה, אבל שנייה, איך אומרים, תמונה אחת שווה גם אלף מילים. אז הנה לנו גם אסון הפטריה שמתואר בעיתונות דאז, באותיות שחורות ואדומות כמובן. אנחנו מדברים פה על כ-260 מהעולים שבעצם נספו מהפיצוץ שהיה. ומדוע הפיצוץ, רק שנייה, ומדוע הפיצוץ היה כל כך לא מתוכנן? אז במילה וחצי, כך כותב העיתון, ההתפוצצות זה משהו פיזיקלי, ההתפוצצות מתחת לפני המים היא מטבעה בהרבה יותר חזקה מאשר התפוצצות של אותה כמות חומר נפץ באוויר, כי המים מתנגדים להדף ההתפוצצויות ומגבירים על ידי כך את כוחה עד אין שיעור. החבלנים האחראים על הטענת המטען חישבו כנראה את כמות חומר הנפץ בהתאם לניסיון היבשתי שלהם, אבל הם לא לקחו בחשבון את ההבדל בין פיצוץ במים לבין פיצוץ באוויר, ולכן הפיצוץ הזה קרא את הספינה, פגע באנשים ואיך אומרים, מטיח אותם לאלפי מקומות מה שנקרא, חלקם טבעו, חלקם נשרפו, חלקם זה, ולכן אני אומר גם כאיש הרבנות הצבאית בתפקידי הצבאי, עסקנו הרבה בנושא של חללים, זיהוי ונקרא לזה איסוף והבאתם לקבר ישראל. יש מקרים שהם מאוד קשים, הגופה מתנפחת, הגופה לא ניתנת לזיהוי. במקרה הזה המון פה הם אלמונים. הזיהוי ערך ימים רבים. בכל מחוז חיפה הוכרז הדבר כערן, אירוע רב נפגעים, בית חולים קרמל, בית חולים רמב״ם, כל בתי החולים נרתמו לעניין של לטפל בפצועים של אותה פטריה. ואם נרצה תמונות נוספות, קצת יותר אולי מטושטשות, רואים מרחוק את השנה של ספינת הפטריה. קשה, התמונות הן ישנות והצילום גם לא איכותי כמו שיש לנו היום. והדבר שיותר יהיה ברור לנו, שבסמוך אלינו יש את מוזיאון חיל הים. מוזיאון חיל הים כאן בחיפה, ולמרבה הפלא, מטביעתה של אוניית הפטריה, נותרו כמה לוחות דופן, לוחות פלדה. אז הנה לנו בבקשה לוח פלדה אחד, עליו חקוקה המילה פטריה, מדופנה של האונייה שנקראה ממנה בשל הפיצוץ. כן, ניכר בהחלט, השם פטריה. הדבר הזה נמצא, אוקיי? ואחד מן האומנים החליט להנציח את שרידי הפטריה, גם את לוחות הפלדה שלה בתצורה של פסל ים בחוף אכזיב, שגם סמוך אלינו כאן. אז הנה לנו אותו פסל ים משרידיה של אוניית פטריה. אז הנה לנו עוד הנצחה
ואנחנו כמובן נמצאים שמדברים על הפטריה, אז אנחנו בקטע בתפר של משואה לתקומה, משואה לגבורה, גבורתם של המעפילים שמנסים להגיע ארצה ונתקלים כאן לא בנאצים אבל בבריטים שהתנהגותם גם, איך אומרים, נתונה לביקורת מאוד גדולה, המכסות, מכסות העלייה, הספר הלבן ועוד ועוד ועוד, איך אומרים בעברית, נרדיק, נורא והיום, נרדיק. רגע, אני חושבת שאני לא הכרתי את החלק שחלק מהאנשים בונייה ידעו בעוד מועד. זה דבר שכולם ידעו חוץ ממני. תני לך רגע. וזה נורא מפריע, כי זה אומר שאם היו אומרים לכולם לעלות לסיפון, אז אולי, ולא רק לאנשי שלומנו... שמעת שלא תכננו שזה מה שיקרה. כן, כן. אבל בכל זאת... איך זה מה שיקרה? לא, אבל בכל זאת אמרו לאנש. אחי, לא? חברים, אנחנו רגע קדימה לנקודה נוספת לדשות מספר. אני יושבת כאן. לקראת היציאה. מתקפלת כאן. שמאחוריכם לזכרם של חללי בית הזיקוק. בית הזיקוק כאן לידינו בחיפה, היום אנחנו יודעים שכבר אין איך זה נקרא? לבניה. לבניה אחת קרסלה, נשארנו עם לבניה אחת, המורשת והזיכרון שם גם כן מתשתשים. ובעצם זה 1700 כ-470 1700 ו-470. מה? 1,700 ערבים עובדים בבית הזיקוק, ולעומת זאת 470 יהודים עובדים בבית הזיקוק בשנת 1947. בשנת 1947. והנה מוחלט על תוכנית החלוקה, זה לערבים, זה ליהודים, הרבה הרבה לערבים, מעט מעט ליהודים, אבל סיסו ושמחו, שמחה גדולה הלילה, סוף סוף יש בית לעם היהודי, אמנם קטן יותר, מעט יותר, לא פייר יותר, אבל אין מה לעשות, די לנו גם במה שיש לנו, אנחנו מסתפקים במועט. לעומת זאת הערבים, הג'ננה כמו שאומרים עולה להם לראש, והם מתרעמים וכועסים ופורעים ביהודים ומשבשים את הדרכים במרחב חיפה גם כן. הארגון של האצ"ל לא יכול לשאת זאת, והוא אומר, מה זה רק בנו פוגעים ברכבים שלנו, בשיירות, לא נותנים לעבור, לא נותנים לזוז, לא נותנים זה, לא יהיה כדבר הזה. אנחנו נעשה איזה משהו פרובוקטיבי. והנה, עולה במוחם רעיון, הם לוקחים איזה כמה קופסאות שימורים, ממלאים בחומר נפץ, רואים אנחנו חייבים לעשות איזה פיגוע, פיגוע ראווה בערבים. לא פחות ולא יותר, הם נוסעים ליד בית הזיקוק כאן בחיפה, הם רואים קבוצה גדולה של ערבים שעומדת, מקבל מפקד הכוח החלטה, השלך. לוקחים את הקופסה עם החומר נפץ בתוכה, משליחים אותה לעבר העמדה, טרמפיאדה של יד בתי הזיקוק, ובעצם הורגים 6 ערבים, ונדמה לי כ-40 ערבים נפצעו. הפיצוץ נשמע, השמועה מתפשטת כאש בשדה קוצים, ומיד, מיד, בשניות, 1,700 עובדי בתי הזיקוק הערבים מוציאים משום מקום מקלות, כלשונים, גרזנים, מאדרים, מתים, אבנים, לבנים, ומתחילים לפרוע ביהודים שעובדים בבתי הזיקוק. 1,700 כנגד 470. היהודים, לא אנשי מלחמה, אנחנו מנסים קצת להתגונן, אבל מבינים שיחס הכוחות והטירוף פה עולה על גדותיו, והערבים משתוללים ומבעירים שם את בתי הזיקוק. הם מתחבאים במחסנים של בתי הזיקוק. הנהלת בתי הזיקוק אומרת, אל דאגה, כבר קראנו לכוח הבריטי שיבוא לעשות פה סולחה, יבוא לעשות פה הפרדת כוחות, אבל הדברים האלה הם גם משהו ש... איך אומרים? מן השפה ולחוץ. היהודים מסתגרים שם במחסנים מימת הערבים, והערבים לא מסתפקים בכך. הם לוקחים את הדחפורים, את הטרקטורים יותר נכון, שהיו בבית הזיקוק כאן בחיפה, ואיתם פורצים ומנגחים את כל הדלתות של כל המחסנים שהם היטיבו להכיר, ובעצם פותחים אותם לרווחה ופורעים ביהודים. ובסופו של דבר הם מצליחים לרצוח, הם מצליחים לרצוח כ-40, 39 יהודים, הם רוצחים אותם בדם קר, יש עוד מלא פצועים, ואז מגיע הכוח הבריטי ומתחיל לעשות מה שנקרא לנקות את הזירה מדם,
אבל מונחים שם גופות של אחים שלנו, 39 במספר. אגב, בעיתונות זה נרשם 41, אבל נרשמו, כן, כן. אבל תכל'ה זה היה 39, כל אחד הוא חשוב כמובן. וגם שם הקורבנות קשים ביותר לזיהוי. כי הרצח, הרוצחים לא הסתפקו ברציחה, אלא גם בהתעללות בגופות. והגופות רוצשו וחובלו עד לבלי הקר, אותם 39. הפלמח לא שקט על שמריו, א', הוא כועס מאוד על העצם. הוא אומר, סליחה, מה זאת אומרת? כאילו, אתם התחלתם. הוא אומר, אבל לא, הם התחילו, הם עצרו לנו את כל השיירות והתחבורה ומי הקים עלינו. אז מה, נשב ונהיה קצון לטבח? ממש לא. נעשה ונהיה אקטיביסטים. הוא אומר, אבל תראו למה הבאתם. שורה אחרונה, מחליט, הפלמח מחליט, אנחנו ננקום בערבים ובאמת יוצאים למבצע מורכב, מבצע מה שנקרא שכותרתו להרוג כל גבר וכל ילד ולקחת את הרכוש מכל כפר אשר נכנסים, אך לא לפגוע בנשים, אך לא לפגוע בנשים. בקטע הזה כאילו להיות מוסריים ולא לגעת בנשים, רק בגברים שאוחזי חרב ובילדים שמורעלים וגם כן אחזו בחרב, בהם לפגוע. ואז בסופו של יום גם כן נהרגים במהלך הפשיטה לכפרים הערבים, עוד כ-60 ערבים נרצחים ועוד פצועים, וכמובן והארץ לא שקטה 40 שנה, מכאן הארץ ממשיכה לרעוש ולגעוש, מה שנקרא גם עד ימינו אנו. אז הנה לזכרם של חללי בתי הזיקוק. אגב, אני לא זוכר, קשת עליי קצת, צר לי, לא זוכר את הכל בעל פה. בלד השייח, כן, כן. זה היה כפר מאוד מאוד גדול. זה התאריך של האירוע? מה, יש פה 47, מה רשום פה? כן, כן, כן. ויש עוד תשורה גם פה. כן, זין בטבת. השמות המשפחה, אני לא זוכר. השמות שנהרגו מהפלמח, אז ככה, יש אחד, קראו לו תל חנן, חנן, ולכן היה תל חנן, שם תל חנן זה על שמו. אחד, קראו לו משהו עמוס, גבעת עמוס בן אשר זה על שמו. והשלישי, קראו לו שם בן דור, נכון? והבן דור זה על שמו, נכון? זה שלושת האלה שבאמת נהרגו, ועל שמם המקומות שאנחנו נמצאים. אגב, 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 הכיכר הידועה לנו החיפאים כצומת וולקן, שם על יד בתי הזיקוק, צומת וולקן, חוצות המפרץ דה היום, רכבת חוצות המפרץ, אוקיי? הצומת נקרא בשעתו כיכר הלמתת, צומת הלמתת, על שמם של אותם למתת שנרצחו. מי שיבקר ויקבל אשרה להיכנס לבתי הזיקוק, בחצר בתי הזיקוק יש אנדרטה המנציחה גם כן את אותם למתת נרצחי בתי הזיקוק. יש שם פלקה גדולה גם כן ששמותיהם חקוקים בסלע, וגם בנשר ששילמה מחיר מבניה שם, אז גם ישנה הנצחה לנרצחי בתי הזיקוק. אז ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי, משואה לתקומה ועוד ועוד ועוד, ובכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו. זה אמרנו רק לפני כמה? שבוע? שבועיים? הזמן טס שנהנים. טוב חברים, אנחנו לקראת יציאה, בבקשה. לגבי הנושא של ה... אקסודוס. טוב, חברים, אתם רוצים רק להיות פה היום, אז אנחנו נשאר פה רק היום. אז הנה, בבקשה. מאחר ואנחנו תכננו להיות באזור רמת אלון, בצפירה, אבל הזמן עשק אותנו, למרות שעמדנו בזמנים היטב והכל, אנחנו כנראה ננסה בשביל לא לרוץ ולהשתגע ולעצור בדרכים, אנחנו נעמוד עוד מעט כאן בצפירה. אנחנו בכניסת בית העלמין, ישנו גם משהו שראובן יראה לנו על הקברים שנמצאים שם, ושם אנחנו ננסה להתכנס לצפירה. אני חושב שגם המקום שם יהיה ראוי בהחלט לצפירה. מדובר על חללי צבא הגנה לישראל, אז אנחנו נעמוד גם לידם. אתה יכול להגיד כמה מילים על הקצאת האזור לחללי השואה, את התהליך, איך זה קרה? זה פשוט די ספונטני מבחינת קהילות שהיו כאן, שבאו וביקשו, בדיוק. אין איזה משהו שהוא סיסטמטי, שאמרו קהילת זאת מגיע לחלקה הזאת, קהילת זאת. באו, פנו אז, בשעתו. באיזה שנים? רואים את הפטריה? את דושי הפטריה? כן. נהדר. נהדר, תודה רבה חבר. חברים, אנחנו לכיוון היציאה, בבקשה נמשוך קדימה כדי לעמוד בצפירה במקום ראוי.
בתי הקברות הצבאיים כמובן, זה אחרי הקמת המדינה, 1948, אבל יש החלטה שכל החללים, החל מהעלייה הראשונה, 1882, נחשבים חללי צה"ל. מי שהיה בזיכרון, השר הגיבור הפלילי, גם יש לה מצבה צבאית, וזה עובר סביב לאורך כל התקופות. המצבות שכאן זה הכל שייך למוראות 36-39, תרצח סרטט, שוב, לקחו את כולם ושמו אותם באותו זמן ביחד. גם שם יש, שוב, ליד הפטריה, גם יש איזה כמה קברים. שוב, לא היה סדר, לא היה מי שיארגן, כן, החברה קדישא החליטה לעשות ככה. לא, גם לא קברו, לא הפרידו ביניהם. לא הפרידו כל כך, נכון. חייב לציין, מי שיעלה לבית הקברות הצבאי באוספיה, אני אוהב לציין את זה, גם הדרוזים שנהרגו במאורעות 36-39 נחשבים חללי צה"ל, יש שם כאלו מצבות שלפני הקמת המדינה. בית הקברות הצבאי בשבי ציון הוא ממאי 47, נקברו שם שבעת ההרוגים של פריצת כלא עכו, פורצי כלא עכו, שוכבים בתחנת המשטרה בעכו, קמים שבי ציון, אנשי שבי ציון, קוברים אותם אצלהם, ואז לכן גם שם בית העלמין הוא מלפני הקמת המדינה, בית העלמין הצבאי. אז שוב, אין משהו מסודר, זה הסתדר מה שנקרא אחרי הקמת המדינה, קבעו איפה שהיה מקום לפי ההוראות של החבר'ה קדישא. שוב, גם יש פה איזה עניין של כיוון הקבורה, כי בדרך כלל יודעים שקוברים עם הראש לכיוון, הרגליים לכיוון ירושלים, גם פה יש כל מיני דברים הפוכים. שוב, זה הכל עניין של מנהגים, אין דינים כל כך במנהגי אבלות, זה יותר הלכות, כן? ומנהגים, לא משהו שהוא קבוע בהלכה, ודברים שמשתנים במשך השנים. שאלות חברים. אבל שוב, צריך לשים לב, אנחנו בסיור משואה לתקומה, גם הפטריה, גם המצבות לזכר קורבנות השואה וגם החללים שלפני הקמת המדינה, יום הזיכרון זה בשבוע הבא, כולנו זה אותו המשך, כן? מה שנקרא, החוט מקשר ביניהם, חוט השני מקשר ביניהם, ושרשרת, כן, מחברת, וזה אחד אחרי השני, אחד יחד עם השני, ואחד תלוי כמובן בשני. שאלות. אהרון, אנחנו ניסע לגן חסידי אומות העולם. אנחנו מכאן לגן חסידי אומות העולם ואז האנדרטה. כן, אוקיי, כי שם אפשר לאכול. שם אפשר גם לאכול, אז...